שנים של לימודים ושנה של עבודה על הפרויקט. כיף גדול לעמוד פה ולהציג את האבטיפוס. אנחנו שמחים, נרגשים. האווירה פה מאוד כיפית, המרצים והמנחים עזרו לנו לאורך כל הדרך והיו בשבילנו, ובסוף יוצא מוצר מרעיון קטן, וזה ממש כיף. העבודות ברמה הנדסית ויישומית מאוד מאוד גבוהה. יש כאן תוצרים מרהיבים שמציגים את הידע ואת הכלים שהסטודנטים מקבלים במחלקה, ואת היישומיות של אותו ידע והיכולת של הסטודנטים לא רק לפתח אלא גם לייצר וליישם מוצרים למגוון רחב של יישומים, מבעלי מוגבלויות ועד עזרה לכיבוי שריפה בעוטף עזה.